שלום, שמי אפי שואן, ואני מתכבד לפתוח את המושב האחרון של הכנס לקובעי המדיניות במדעי הרוח, שהכותרת שלו מבטיחה שיעסוק בקשר בין מדעי הרוח ומוסדות התרבות, אבל דומני שהדיון שהתקיים כאן הוא רחב הרבה יותר. אני, תרשו לי כמה דקות לפני שאני מעביר את השרביט לדוברים של המושב שלנו. אני מלמד במחלקה להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת בן גוריון. תחום ההתמחות שלי הוא היסטוריה של עם ישראל בימי הביניים האירופאים, ואני מודיע ומתוודה בפני הקהל הנכבד שישב פה שהדיון הקודם משך אותי גם, היות ועסקתי למעלה מ-15 שנה בהוראה בתיכון, ואני חושב שיש לי מה לומר על מצב הוראת מדעי הרוח בתיכונים, והדברים גם קשורים קשר הדוק לדברים שיאמרו כאן, אני חושב. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות הזו לדבר לפרק זמן קצר על מרכז שאני חבר בהנהלה שלו, המרכז להמרות דת ומגעים בין דתיים, The Center for the Study of Conversion and Interreligious Encounters, שיושב באופן פיזי באוניברסיטת בן גוריון בנגב, ומנהלו הוא חברי פרופסור חיים היימס, שהוא מרכז בין אוניברסיטאי במהותו, וחברים בחוקרים כמעט מכל האוניברסיטאות בארץ ומגוון של דיסציפלינות, היסטוריה אירופאית, היסטוריה יהודית, לימודי אסיה, אסלאם, מזרח תיכון, מחשבת ישראל, פילוסופיה והלכה וגם מדע הדתות. והמרכז עוסק בחקר המרות דת והוא בין תחומי במהותו. מי שמכם איננו מכיר את המיזם של האייקור, אלה מרכזי מצוינות מחקרית שמבוססים על שיתוף פעולה בין אוניברסיטאי ובינלאומי. הגורמים המממנים הם ציבוריים, הקרן הלאומית למדע והוועדה לתכנון ותקצוב של המועצה להשכלה גבוהה, ואני לא מונה את כל הדברים האלה כרוכל סתם. קיים לדעתי קשר הדוק בין המרכז שאני שותף לו והנושאים שידונו במושב שלפנינו. הכותרת של המושב היא מדעי הרוח ומוסדות התרבות, אבל הוא עוסק בסוגיה רחבה הרבה יותר, בכיצד מתווכת ומונגשת התרבות ומדעי הרוח לציבור, גם באופן מוסדי וגם מעבר להיבט המוסדי. ואני מקווה שעל הסוגיות הללו תשמעו לא מעט מכל שלושת הדוברים במושב. סוגיית ההנגשה של מדעי הרוח ומחקר מדעי הרוח והתוצרים של המחקר הזה והמקורות שעומדים בבסיס המחקר הזה וההוראה אל ידע בכל מיני דרכים, בין שאנחנו מדברים על היבטים מוזיאליים, בין שאנחנו מדברים על מאגרי מידע ממוחשבים ופרויקטים של דיגיטציה, ובין שנעסוק בהוראה מסורתית מול הוראה מקוונת, שאלה יהיו שלושת הנושאים העיקריים שבהם נעסוק. אני רק רוצה לומר שכאמור, כמי שגם לימד במערכות פורמליות, גם בבלתי פורמליות, ברור לי שלא ניתן להעלות על הדעת מציאות שבה אנחנו, ואני מתכתב כאן באופן הפוך עם מה שאמר אביעד על לא יעלה על הדעת, אז כן, זה לא יעלה על הדעת, שאנשים שלומדים במערכת החינוך במדינת ישראל, לא משנה באיזה מסגרת, לא ימצאו את עצמם במצב שבו הם נחשפים לתרבות, בין בתיאטרון, בין במוזיאון, בין באמצעות אתרי אינטרנט שנמצאים בספריות, והספריות משנות מאוד את פניהם, כמו שאתם יודעים היטב, מהפכת הדיגיטציה משנה את הספריות והמגע בין הדברים שהיו אגורים בספריות עד היום לבין האנשים שנגעו בתחומים הללו, השינויים הם מהותיים וגדולים ועמוקים, ואני כן חושב שהדברים לא יכולים לעבור לסדר היום וחייבים לדבר עליהם. ושלושת הדוברים שלנו יעסקו בכל אחד מהפנים הללו שאני הזכרתי ככה בחטף. אני אומר מילה אחת על איך יתנהל המושב, אנחנו נאפשר לדוברים, אני לא אכביר מילים יותר, אנחנו נאפשר לכל אחד מהדוברים בין 15 ל-20 דקות. אני אשתדל להקפיד על הזמנים, לא לעבור את ה-20 דקות ברשותכם. אנחנו נשאיר מעט זמן לדיון, בתקווה שכן נוכל לאפשר דיון. תשמרו בבקשה את שאלותיכם לסוף. אני אשתדל להקפיד על הזמנים וכדי שנוכל לעשות את הדברים בצורה סדורה. ראשונת הדוברות היא טניה כהן עוזיאלי. טניה כהן עוזיאלי היא ראש התחום התוכן ושירותי האוצרות במוזיאון ישראל. היא נולדה באיטליה, למדה ברומא, בתיכון ללימודים קלאסיים, השלימה תואר ראשון ושני בתולדות האמנות ובארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים, בהתמחות בתקופות הרומית והביזנטית.
כמנהלת המדור לאומנות עתיקה במרכז לאומנות יהודית באוניברסיטה העברית בירושלים, היא עסקה במחקר ובתיעוד של בתי כנסת עתיקים ושל ממצאים ארכיאולוגיים בארץ ישראל. היא שימשה כאוצרת בקמת ארכיאולוגיה וכחוקרת ברשות העתיקות ופרסמה ממצאי חפירה של ירושלים וחמת גדר. תפקידה כאוצרת באגף לאומנות ולתרבות יהודית במוזיאון ישראל, היא יצרה תערוכות שונות באומנות יהודית והשתתפה בייזום ובהקמת תערוכות ופרויקטים בינתחומיים. בין השאר היא הייתה אחראית על שחזור והקמת בית הכנסת הספרדי פורטוגזי מסורינם. אני יכול להעיד עליי כמי שמכיר, שכן שלי הוא מסורינם, התפלל בבית הכנסת הזה בילדותו, הוא היה נפעם ונרגש מהמיזם הזה. וערכה את הקטלוג שליווה את השחזור. מאז שנת 2011 ועד היום, לצד תפקידה כאוצרת לאומנות יהודית ותרבות יהודית, היא משמשת כאחראית על תחום התוכן במוזיאון ישראל וכראש האגף לשירותי אוצרות. לאחרונה היא יצרה את התערוכה הרב-תחומית והמאוד מאוד פופולרית, קיצור תולדות האנושות במוזיאון ישראל, ועליה היא גם תדבר. כותרת ההרצאה שלה היא מוזיאון כאמצעי להנגשת ידע, תערוכת קיצור תולדות האנושות כמקרה מבחן. תתני בבקשה. איך אני מעבירה את זה, תמר? את עושה את זה? יופי. אז לפני הרצאה, כדי רגע להתכתב עם כל מה שנאמר פה, אני רוצה לספר לכם שתי אנקדוטות שהן אולי קשורות אליי בתפקידי הנוכחי. אז האנקדוטה האחת שמתכתבת עם מה שפרופסור אנדריה רוטשטיין אמרה, אני באה מאיטליה, ושסיימתי את הכיתה שקודמת לתיכון, התייעצתי עם סבא שלי לאיזה תיכון ללכת. והייתי מאוד טובה במתמטיקה, ואמרתי לו, זה נראה לי שאני אלך לתיכון למדעים. אז הוא אמר לי, טניה, העולם מתחלק לשניים. מי שלמד יוונית ומי שלא למד יוונית. כמובן שלטינית זה היה ברור, כי גם בתיכון למדעים לומדים לטינית. והוא שאל אותי, את רוצה להשתייך לעולם שלא יודע יוונית עתיקה? אז כמובן שלא לא יכולתי, אז למדתי יוונית עתיקה, אז אולי זה חלק ככה בתודעה שלי. האנקדוטה השנייה קשורה דווקא לבן שלי, כי היום כיתה י"ב, לפני שנתיים ביוד, סחבתי את כל המשפחה לטיול ביוון, יחד עם חופים מהממים, את כל האתרים הארכיאולוגיים הם היו לידי, ובסוף בטיול הוא אמר, עכשיו אני מבין למה למדתי ארכיאולוגיה, אבל תולדות אומנות, למה? אז בעצם אם לזכר סבא שלי ולכבוד הבן שלי, איכשהו התערוכה הזאת מרגישה שככה קרמה אור וגידים. ולפני שאנחנו ניגשים לתערוכה, בואו נבדוק מה תפקידו באמת של מוזיאון במאה ה-21. שהוא בעצם לא מוסד שרק אוסף, מרכז, משמר אוצרות, תרבות חומרית או יצירות אומנות, אלא משימתו העיקרית ובשנים האחרונות בעיקר, היא הגשת התרבות החומרית הזאת לקהל הרחב. צוות המוזיאון בוחן כל יום מחדש מה קורה במפגש של המוצגים עם קהל המבקרים, איך החפצים מספרים סיפור, איך עולם הידע מוגש לקהל. בכל שנה במוזיאון ישראל מוצגות תערוכות שונות בנושאים מגוונים, וכל אחת מתאפיינת באיכויות המיוחדות לה, ואני רוצה ככה להתכתב עם הדברים של דרור וארמן על עניין המיוחד. לרגל חגיגות שנת ה-50 במוזיאון ישראל נפתחה תערוכה בינתחומית אשר הציגה תולדות האנושות, אם אפשר כך, יומרני, באמצעות חפצים איקונים באוסף המוזיאון, ובכך הדגישה את מקומו כאחד המוזיאונים האנציקלופדיים, האוניברסליים, הייתי אומרת, הבולטים בעולם. לא רק מוזיאון שמספר את הסיפור של העם היהודי, או של ארץ ישראל, או של הארכיאולוגיה של ארץ ישראל, אבל הוא כן מתיימר ורוצה להיות מוזיאון אוניברסלי. תערוכת קיצור תולדות האנושות נוצרה בהשראת ספר רב המחר של פרופסור יובל נוח הררי, הרב המחר, הנושא אותו שם, והתבססה על המחשבה המרכזית איך הממצאים ואומנות כל גווניה יכולים לספר את תולדות האנושות ולהאיר את המהפכות הטכנולוגיות והתרבותיות אשר השפיע על ההיסטוריה של המין האנושי. איך התבוננות מעמיקה בחפצים יכולה לעורר שאלות לגבי התנהגות והתפתחות של אדם, ובכך להתכתב עם הספר, עם השאלות שהמחבר מעלה. התערוכה נערכה על פי ציר כרונולוגי המוצע בספר, המתרכז בארבע מהפכות המרכזיות בתולדות האנושות, המהפכה הלשונית,
החקלאית, התעשייתית וקצת המדעית. עדיין את התמורות של המדעית אנחנו עוד לא מבינים אותם עד הסוף. ושלד כרונולוגי זה היווה מסגרת כללית. לתוך מסגרת זו נבדקו נושאים שונים, כגון הישרדות והכחדה של המין האנושי, אבל גם של החיות, של המשפחה כתא גרעיני, דתות ואמונות, התיישבות, חוקים, שיתוף פעולה, המצאת הכסף ועוד. הקהל הוזמן למסע במרחבי ההיסטוריה דרך מוצגים נבחרים מאוספים אנציקלופדיים של מוזיאון ישראל, וכל פרק בתערוכה היה מיוצג על ידי פריט הארכיאולוגי או חפץ אומנותי, שמסמל נקודת מפנה בהיסטוריה של המין האנושי. חפצים אלו נפרסים על פני מאות אלפי שנים, הוצגו אל מול יצירות האומנות העכשווית וקיומו ממם שיח לא שגרתי. החפצים הסימבוליים הם בחינת עדות חיה לשלבים המכריעים ביותר באבולוציה של האנושות, ואיכויותיהם המיוחדות שופכות אור על תופעות אוניברסליות. המשמעות שלהם מועצמת, מודגשת, ככה הייתה בתערוכה, ומקבלת פרשנות חדשה במדתם לצד יצירות האומנות העכשווית. וכך נוצרו קשרים וקשרים, מרורי מחשבה, מזמינים אותנו, המבקרים, להגות בעבר, בתקווה להבין טוב יותר את ההווה ואולי גם את העתיד. התערוכה הייתה מחולקת לפרקים, שבפרק הראשון היו מוצגות המניפולציות הראשונות של המין האנושי בטבע, כלים, כפי שאתם רואים כאן בשקופית, ואש. אלו שני רגעים בתולדות האנושות שאפשרו את זינוק האדם בשרשרת המזון. הכלים מאתר הפרהיסטורי ובדיה מתוארכים לפני 1.5 מיליון שנים, וכן המוקד הראשונה של שרידי אש מבויתת שנתגלתה באורסיה מתוארכת לפני 800,000 שנה. עדויות אלו מוצגות ליד יצירות אומנות שממחישות איך המניפולציות הבסיסיות הן מצד אחד אפשרו למין האנושי לשרוד, ומצד שני הם מסכנים יום יום את קיומו של האדם ומביאים לחורבן הטבע. עוד הלאה אנחנו נזכור קצת ביחד את התערוכה כאילו ביקרתם בה, אני מקווה שחלקכם עשו כך. גילוי שרידים של מין סאפיינס ושל ניאנדרטלי באתרים פרהיסטוריים בארץ אפשרה לבחון שתי גולגלות אחת מול השנייה, לעמוד על הבדלים, היה מאוד מעניין ומשעשע לשמוע אנשים, וגם זה היה הזדמנות לבחון דעות קדומות שיש לנו לגבי ניאנדרטלים, לעמוד על ההבדלים ולטעות בשאלה מי היו השורדים והנכחדים בתולדות האנושות, כשעבודת האמנות בוחנות את הכחדות של בעלי החיים בעידן העכשווי, אתם רואים את הדוב והסמי פוחלץ שבאמת עורר את הסקרנות של הצעירים. המהפכה הלשונית ויכולת הדיבור של המין האנושי הוצגה בתערוכה על ידי עצם הלשון שנתגלתה במערת קברה, והיא עדיין מוקד למחקר שבוחן את יכולתם של מינים שונים של האנושות לדיבור. אני חושבת שכל מי שקרא את הספר של יובל הוא השתעשע לפחות בעניין הרכילות שהוא מביא כתוצאה מהמהפכה הלשונית. העבודות האומנות העכשוויות של אומנים ישראלים ובינלאומים, זה היה לי מאוד חשוב שוב לדבר את השפה האוניברסלית. כל אחת עסקה בדיבור ויצירת מציאות דרך המילים. התקשורת מאפשרת שיתוף פעולה שעומד בבסיס החברה המודרנית, בניית רשתות חברתיות, יכולת לספר סיפור, בניית מאגר של זיכרון, יצירת ההיסטוריה. כמובן שבניית זהות ויכולת ליצור זיכרון ולדבר על רעיון מופשט הם היסודות להודדת דתות ופולחן, ובתערוכה אלו היצירות של המהפכה הלשונית. בתערוכה נוצר מין פנתיאון של אלים מהרבה דתות, גם קדומים וגם עכשווים, אלים כולם יחד, כמין פנתיאון שמבקש לטעות על מקומה ומרכזיות של הדת בתולדות האנושות. וכך המסע ממשיך עם נקודת מפנה משמעותית באשר להתפתחות האדם, שהיא המהפכה החקלאית, ואולי בזה אני רוצה ככה להביא את מקרה מבחן, ולהתעכב על איך באמת התערוכה הצליחה, אני מקווה, ברוב הפעמים, לעורר עניין ושאלות ותהייה בקרב המבקרים. החפץ האיקוני הראשון והמשמעותי בפרק הזה, שהוא מסמל את התפנית בהיסטוריה, אינו המגל. אתם רואים אותו ממש
מגל זה בין 9,000 שנה, העתיק ביותר, הגיע לידינו בשלמותו ונמצא במערת נחל חימר שבמדבר יהודה. חפץ זה מעיד על המפנה המשמעותי בתולדות האנושות, זאת מכונה המהפכה החקלאית. המגל הזה בעצם הוא העדות המוחשית של המעבר הזה. ביעוט הצמחים ובעלי החיים וראשית החקלאות הם אחד השינויים המכריעים בתולדות האנושות. המהפכה החקלאית קבע תפנית משמעותית בהרגלי ההתנהגות של האדם, מחיי נדידה וחיפוש מזון האדם הפך ליושב קבע שעובד את האדמה שהפכה למקור לפרנסה שלו, פרנסה עיקרית, קבע את מעונדו ליד האדמה והפך אותו למקום בו אוגרים את המזון וגם את המזון היתר, תכף נדבר על מזון היתר, מקום בו מצטבר הרכוש. כך שכיבוש האדמה וההגנה וקביעת הטריטוריה וגבול הם היו הנושאים שצצו רק בהתבוננות על המעגל הזה. ואלו גם היו הנושאים וחלק מהנושאים שבאים לידי ביטוי על ידי עבודתה של, עבודה של אפרת נתן, שאתם רואים אותה ברקע, של מין פסל כזה שנקרא ענפת החרמש. החרמש, אפרת נתן, ילידת קיבוץ, החרמש מייצג את כיבוש האדמה, את רתימתה להגשמת החלום הציוני, החרמש משוכפל 12 פעמים, ומייצג את התנועה של העובד האדמה מבלי להציג את הדמות האנושית. החרמשים המשוכפלים המוצבים בצורה של חצי גורן, כמו מסמנים טריטוריה, שטח מטופל ובבעלות, ואם הם מייצרים בעלות של האדם על הקרקע, או גבולות טריטוריאליים שלא ניתן לפרצם, השאלות תוך כדי התבוננות, זאת הייתה המטרה של התערוכה, להציב את המגל הישן מול החרמש המודרני, ולנסות להתכתב. ונושא אחר נבדק עוד בתערוכה, שהוא תוצאה ישירה מהמהפכה החקלאית, אינו תרבות הצריכת היתר. אנחנו יודעים שמאז המהפכה החקלאית, אנחנו התחלנו להשמין, אנחנו כבר לא צייד ולקט, שהוא רעב, מלקט, אוכל, ואז נח, אנחנו אוכלים הרבה יותר, ואנחנו כמובן גם צוברים יותר. לכן עניין של תרבות הצריכה, זה היה המקום המתבקש לדון בו. ואז אתם רואים ברקע מין עגלת סופר שרואים בסרט, זה סרט וידאו של אומן דורון סולומון, יום קניות, שמתאר קנייה שגרדית במרכול עירוני, ריק מאדם, המצלמה עוקבת מזוויות שונות, אני חבל שאתם לא יכולים לראות את הסרט, אחר בחירת המוצרים מתוך ההיצע האינסופי שעל המדפים. הסרט בסופו של דבר הוא שיקוף נאמן של תרבות הצריכה וחברת הרעבה העירונית, וחוזר על הפעולה כמעט יומיומית, מי מאיתנו לא יודע, של קניות מוצרים עם מדפים קדושי סחורה, ועוד ככה סיים את הפרק, את היצירה של חיים סטיינבק, שתי קבוצות של ממצאים ארכיאולוגיים, כלי חרס בני 3,000 שנה, קושרות בין קופסאות, הדגנים השונות, ובעמידה זו לצד זו, כלי מזון אמריקאים, כן, וישראלים, עתיקים וחדשים, עשויי חרס ועשויים קרטון, סטיינבק מבליט את הניגוד ההיסטורי ביניהם ותולדות המסחר ורומז לסוגיות של צריכה. אז ככה בעצם התערוכה, אנחנו ככה עוד נמשיך רגע נזכור אותה ולא נראה את כל הפרקים, אבל בסופו של דבר היא הייתה כל הזמן מנגידה בין הישן והחדש, בתקווה שהמתבונן והמבקר ישאל שאלות. ביעוט הצמחים ובעלי חיים ועיסוק בחקלאות הובילו להתיישבות קבע של בני אדם, ומכאן קצרה הדרך לבניית הערים הגדולות, מודל חרס בין 5,000 שנה של בית קדום מערד, אחת האתרים העתיקות בעולם, מסמל את התא בו האדם הבודד מרגיש בטוח במרג האורבני. ואם דיברנו על התפתחות המסחר וייצור יתר, כנראה שני פקטורים האלה הביאו את האדם להמציא את הכתב, במטרה לתעד את עסקאות שנערכו. את הכתב הראשון הוא לא היה פילוסופי וגם לא מכתב אהבה, ובמקום שבו זיכרון אנושי כבר לא צלח, הכתב בא לעזור, ואתם רואים את זה באיזה לוח טיט. את תחילת הכתב, וכמובן שככל שהחברה האנושית הפכה לגדולה יותר ולמורכבת יותר, התחזק גם הצורך ביצירת מערכת חוקים
שתסדיר את מערכת היחסים בין איש לרעהו, וארכיאולוגיה תמיד באה לעזור לנו עם תגלית מדהימה בתל חצור של שבר של דימוי חוק חמורבי המתוארך לפני 3,000 שנה, וכמובן את מגילות ים המלח עם עשרת הדיברות לפני 2,100 שנה. המסחר התפתח כתוצאה מעודף ייצור, וחברות מורכבות הביאו גם מאוחר יותר להמצאת המטבעות, ואז באמת בתערוכה הוצג מטבע אלקטרום, שהוא מן העתיקים ויותר בעולם, שמבקש להסביר את משמעות הכסף שהוא תלוי תרבות, ומאשר להחליף דבר במשנהו. כסף נולד כפרמטר בר השוואה, ועד היום משמש ככזה, אפילו שברובו הוא כבר לא ממשי, ואתם רואים את זה בסרט וידאו של ארנוט מיק, שמתאר את משבר הבורסה לניירות ערך, את ההנגדה מול המטבע, היא ככה מאוד מאוד חזקה. אנחנו ככה לקראת הסוף כבר, בחמוש בשפה, בכתב, בחוק, בכסף, יצא אדם לכבוש את העולם, תחילה באמצעות הפצת הידע שרכש ופריצת גבולות מוכרים. אנחנו הצגנו דף של תנך גוטנברג שלא הבאתי פה, אבל בתערוכה ראינו באמת את הדף, שהוא האייקון כמובן של המהפכת הדפוס, יופי, ואת מטבעת העולם של 1571, ובכך אפשר לטעון שהתחיל תהליך יצירת הכפר הגלובלי, שבאופן משעשע הבקבוקי קולה בסגנון הסיני, הם רצו ככה להמחיש את הגלובליזציה באומנות או במסחר. בואו נתקדם ככה למהפכה המדעית כדי שנעמוד בזמנים. בעצם שינתה את אופן בו האדם בוחן את תופעות הטבע, הוא מתבונן ביקום. כתב היד המקורי ששינתה, כתב היד המקורים של אלברט איינשטיין, בו הוא הוכיח את תותרת היחסות, אני תכף מראה לכם אותו, הוא אבן מיל משמעותית בפיתוח פצצת האטום, ששינתה את כללי השימוש בנשק במלחמות. הפיצוץ הוא גם דרך עבודת וידאו של אומן ברוס קונר, שיצירתו מבוססת על קטעים דוקומנטריים של ניסוי פיצוץ האטום בביקיני. כתב יד איינשטיין, שהוא גם באוסף מוזיאון ישראל, אני תמיד חשבתי שאיינשטיין, אני בטוחה שלא היה שמח לראות את עצמו בתערוכת קיצור תולדות אנושות, עומד ממש מול פצצת האטום, אבל זאת הטרגיות של ההיסטוריה. ובסיום התערוכה הייתה איזושהי תהייה באשר למה העתיד מבטיח לנו אחרי פריצת גבולות כדור הארץ והגעת לירח, ככה משהו אפילו קצת משעשע. אני רוצה רגע לדבר איתכם על הפעולה האוצרותית שנעשתה ומה שבדרך כלל עושה מוזיאון. בדרך כלל במוזיאון החפצים המצויים, מה שנקרא אובג'קט טרובה, שנכללים באוספי המוזיאון, הם ברגע שהוצאו מהקונטקסט, בין שהקונטקסט הזה הוא קונטקסט ארכיאולוגי, באמצע מהאדמה, דרך רשות העתיקות, דרך החופרים, או בין שהם היו אובייקטים יומיומים של אתנוגרפיה יהודים, או שהם היו מוצרים של איזשהו אומן, יצירות אומנות של אומן, ברגע שנכנסים לתוך המוזיאון, בין כותלי המוזיאון, הם ניתנים בתוכן ובמשמעות אחרת, הם הפכים להיות סימבולים, סימבולים יותר. המוזיאון הופך אותם לבעלי ערך סמלי, פרשני, וכמייצגי תקופה, תופעה, זרם אומנותי, לכן האובייקטים מקוטלגים, ממוחשבים על ידי מחלקות השונות, על פרי קריטריונים של שיוך תרבותי, היסטורי, גיאוגרפי, לגמרי תפיסה מערבית, נכון, של הארכיונאות. וככה בדרך כלל הם גם מוצגים לתוך האולמות, למבקר שרואה אותם במכלול המשוחזר כטבעי להם, אני כבר מסיימת, רוב התערוכות הן בעצם ככה מוגשות. התערוכה ביקשה להוציא את אותם האובייקטים מתוך המכלול המוזיאלי שנבנה עבורם, לנתק אותם מהמסגרת ההיסטורית, תרבותית וסגנונית, ולתת להם ממד אחר, ממד סימבולי, פרשני, אוניברסלי, שהוא מעבר לזמן ולמקום. וכך נוצרו אשכולות של יצירות מתקופות שונות ומתרבויות שונות, ארכיאולוגיה ואומנות, שיוצרות דיאלוג ובתאמות עכשוויות ודנות בטבע האנושית בתופעות תרבות.
ככה בעצם אנחנו עבדנו גם בצורה דיאכרונית וגם סינכרונית. כלומר, הייתה גם איזושהי כרונולוגיה, אבל הייתה גם איזשהו סינכרון. בסוף התערוכה, או בכניסה אליה, לאורך המעבר המקורה, הוצג מיצב מריב של אומן ישראלי צדוק בן דוד, שנקרא תיאוריה ואבולוציה. המיצב עוד נמצא במוזיאון, אתם מוזמנים עוד קצת להשתשע ולראות אותו. במצב זה צדוק הציב ופיזר באופן רנדומלי את הדימויים השונים מהקוף להומו סאפיינס על שדה של המצאות. הציבור שהולך לאורך המצב הופך להיות חלק ממנו, תוך כדי שמנסה לזהות את ההמצאות, הכלים, החפצים השונים הפזורים לאורכו. הפיכת הקהל לחלק מהמצב של צדוק בן דוד תוך כדי הליכה, הטיול בתערוכה, שבזכות העיצוב של חנן דלנגה, דמה למסע פיזי בזמן, מסע שהתחיל באופן איטי, האולמות היו מאוד מאוד רחבות, לא ראית את השער הבא, ואחר כך ככל שהשנים הצטמצמו, אז הפך להיות לקצב מואץ, כל זה הפך את קהל המבקרים להיות שותף אקטיבי, ששואל שאלות וחווה את התערוכה באופן טוטלי ובעיקר פיזי. תפיסה זו תואמת את התפיסה החדשה שבעל הקהל הוא לא נחשב לזר או למבקר או יותר גרוע ללקוח שאני צריכה לרצות, אלא לשותף מלא בחוויה המוזיאלית. ולהוכחה שאולי התערוכה הזאת איכשהו גם עניינה אנשים ובעיקר צעירים, וזה מה שהיה משעשע ומעניין, אני רוצה לקנן לכם 3 שניות. של תוכנית חיסכון של מנחם הורוביץ, שאני במקרה ידעתי, כלומר הוא ריין אותי, אבל לא ידעתי שהוא ריין ילדים, ואני רוצה להראות לכם ילדים שמדברים רגע לתערוכה. זה מאוד כאילו מתאר את ההיסטוריה בצורה מאוד יפה, וכאילו מפושטת כזאת. נורא אהבתי נגיד שהיה את החלק הכביכול הארכאי, שהמוצג הארכיאולוגי בתולדות האנושות, והיה את היצירות המודרניות שלקחו את זה לכל מיני כיוונים אחרים נורא מעניינים. אז זהו, אני ככה נהניתי מלשמוע את הילדים, חשבתי שאולי את חלקי קצת עשיתי, וזהו, אני חושבת שתערוכת קיצור לתולדות אנושות בהיותה רב תחומית, ואולי באופן שהוגשה לקהל הרחב, וניסתה להמחיש ולשקף את השינויים במעמדו של המוזיאון בשנים האחרונות, שעקב התפתחות הרגלי הפנאי וצריכת התרבות, צריך לבחון את עצמו מחדש, כמו אנשים שמתעסקים במדעי הרוח, ואנחנו מאמינים שבאמת מוזיאון הפסיק להיות מקדש למוזות, והפך להיות מרכז תרבות השואף לקדם בצד הכרת האוספים, גם שיח תרבותי, רב תחומי וביקורתי בעיקר.